מוקדש לשמינית גבעת שמואל, מחזור כף ג' לכבוד ההכתרה. שושלת ארוכה לארצנו האהובה, בינה ונשמה בבאר הצעירה. וכמו שהחיים נעים במסלולם השמשי, כך ירחי המזל מפנימים ששעתכם הגיע להפגין אומץ על אישי. מפני שהגעתם לנקודה שבה אין השגרה האפורה בכם כל אחיזה, רק לדמיון, לחוכמה ולתעוזת היצירה. לחשוב כיצד לעצב את עתידכם, כיצד לנתב את מילותיכם לעשייה, נתינה, חיזיון והשראה. כיצד לחוס על החלש והנזקק ולחזק את כל מה שניתן. כיצד לשורר על כל מה שמורגש ולפתח לב אמן. כיצד למצוא מקום לאהבה ולרומנטיקה עשירה. כיצד להזין הצלילים מוזיקליים המחשמלים את הנוירונים בפניני הערה. והכי חשוב זה לשמוח שאתם זה אתם. כי העולם שלנו טוב יותר, וזה גם בזכותכם.